שלום. כזה היה משעמם וזה, אז אחותי אומרת לי, בוא נעשה סרטון ליוטיוב, ואני כזה מלא יוטיוב בדיחות לראות אותנו וזה, אז היא אומרת, כאילו מישהו יסתכל על זה, אז באמת, כאילו מישהו יסתכל על זה. אז החלטנו לעשות סרטון על שעמום. ונכיר לכם אותי ואת אחותי. רופה, יש לך פייסבוק? ברור שיש לי פייסבוק, מי אין פייסבוק, אני אוהבת פייסבוק לחיים שלי, וכאילו פייסבוק, ואני אוהבת בננות, מי לא אוהבת בננות? בננות, סטייל, ואני אוהבת אנגרי בירדס, אתם רואים? אנגרי בירדס, וכאילו זה ככה וזה, אבל אנגרי בירדס, וכאילו סואבים עם פוני כאילו, חתיך וזה, כאילו חתיכים, כאילו פרפורי, וכאילו אני בת 13 וזה, וכאילו משעמם לי. אמרתי שבר שמשעמם לי. טוב, אז קיצר, אתם רואים כמעט מלאכים, כן, זאתי אחותי המושפעת, היא אוהבת כמעט מלאכים. והנה הקוף שלי. אתם רואים אותו? הנה החבר שלי. אין. הוא אהבת חיי. וזה כאילו... אני קוראת הרבה ספרים. וזה כאילו... וואי, אין לי מה להגיד. אבל בא לי... משעמם לי. מוזיקה! הנה מוזיקה. וזה כאילו... הנה המשקפיים שלי, אבל פדיחות כאילו לשים אותם כאילו. אני כזה עם משקפיים וזה, אבל משקפיים. ואני לא מוצאת את הפלאפון שלי, אז כאילו מי שמוצא אותו להגיד לי. אז שירז, אחותי, בואו נראה אותה עכשיו. שלום. מביקה זה הפוך. לא ככה יעמלה. שלום. אני אחותה של אורפל. לא אמיתית, המזויפת. הייתה מתה להיות אחותי. מה אספר על עצמי? אני ילדה מאוד יפה, כישרונית, חברותית. אני מאוד... שירז, מה יש לך על הראש? מה זה מה יש לי? הראש חיי. מה חייך? החתיך שלי. איכסה, כמעט מלאכים בלאק, is out. I love English. English is style כאילו. הנה, אבל חיי של אחותי. קופיפו, יא. ויש לי עוד משהו להראות לכם. אופל. מה? איפה הפוסטר? איזה פוסטר? טינג'רס. לא יודעת, קיצר מושפעת מכמעט מלאכים וזה, ויש לה משהו על הראש שאני לא מבינה מה זה. שירז, את תרצי להסביר לנו מה יש לך על הראש? נקרא וושבולה. שכחנו, את מתקשרת. נכון. אתם לא מבינים, היא אמרה כאילו אתמול שזה כאילו, וזה קרה הדבר הזה. נכון. אז היא כאילו מתקשרת. קרה, אתם מבינים? זה קרה. תקשור. כאילו עם הדברים שלמעלה ארוחות וזה. כן, זה ממש כאילו סבא טוביה. אנרגיות אז. מה קשר סבא טוביה? איך קוראים לו? זה. נו, זה מסכן, זה שמת. מה קשר אורגלר? זה שמת, נכון? עזבי. זה, איך קוראים? שירה, זה היה יותר מדי קרוב. איך קוראים לו? מי? זה שמת מסכן, התאבד בכלא. זוהר ארגוב? פומה. אתה דודו טופז? כן, קיצר, היא תקשרה אתמול עם דודו טופז. נכון.
איזה קטעים היה, אתם לא מבינים, כאילו, דודו טופז וזה, סתם זה לא יכול שלי. אז קיצר, תקשיבו, היא תקשרה עם דודו טופז וזה, וכאילו, ואז כאילו אמר לה, אני דודו טופז וזה, ואז היא כזה, דודו טופז, אנחנו אוהבים אותך, אני אמרה לה, איזה סי, היא חושבת כאילו היא מתקשרת באמת, אבל אל תקראו לה שהיא לא באמת מתקשרת. היא חושבת שבגלל מה שיש לה על השיער, אז היא מתקשרת, ואני כאילו חולה סוואב עם כפר החיים שלי, כפרות, אני חמסה, ואנגרי בירץ, ואני נראית אנגרי בירץ. ואני יודעת שאני עכשיו נראית סתומה וזה, אבל כאילו במציאות אני לא חזרתי סתומה, או שכן, או שלא, או ש... וואו, חדר, טוב, משעמם. מה הייתם עושים לשעמם לכם? אוי, בוא נעשה, מוסה, עשי לו סני מטה, איך שעושים, איוסיות שטבע, איוסיות שטבע, בליסיה, שירז, בוא נקרא לשירז, שהיא יודעת לרקוד את זה יותר טוב ממני, כי אני בכלל לא יודעת הרקוד ואני סתם ככה וזה, אז שירז. מוסה, שירז, בוא נעבור לתקשור. בליסיה, אמיסיה, קני מוסה רומסיה, אוקיי, החל מאוד קשים. כן, בא לי לעשות לכם. אז בואו תחזירו לי נשיקות. שירה תוציא לשון. כן, אני יודעת לעשות פרצופים כאילו. וכאילו יש לי את העשה של העשה. וכאילו שירה אז. יש לה משהו על הראש, אני לא מבינה מה זה, אבל בואו נבדוק. תקשור. הכל מתחיל מהתקשור, כן. תקשור. וואי. יואו! אני אוהבת בננות, והיא אוהבת כאילו תפוזים, אז שירה זה... תפוז! מי אהבת חייך? תפוז! וברור פטרנסיה אני האורז. מה קורה? אוקיי, היא לא אחותי. מה קורה אחים שלי? אוקיי, היא לא אחותי. מה קורה? אוקיי, היא לא אחותי. מה קורה? שירה אז... ועל זה אומרים שלא נדע מטומאה. ואני כאילו שחקנית, כאילו, אני לא שחקנית, אבל אני רוצה להיות שחקנית. כי כאילו, אני כאילו משחקת אותך עכשיו כאילו פרחה וזה, כאילו סנורית, וכאילו, אני רוצה להיות שחקנית בערב ובנשמה, ואם אני לא אהיה שחקנית אני אמות. ואם מישהו יראה את זה אני גם אמות. קיצר. פרפורי. האורז. חתיך, אומר פרפורי. סואב. שירז. עומר פרפורי כאילו זה אהבת חיי, למרות שהוא לא מכיר אותי בעוד סדר חתיך. ויש איזה חתיך הוא גם האור, והוא כאילו כזה חמוד, כזה נושי. וכאילו נושי. כאילו משחקת אותה עכשיו כזה כפה וזה, וכאילו מעצבנת אותך, וכאילו... כאילו וואי, כל כך מתאים לי להיות שחקנית, כאילו בא לי להיות שחקנית. טוב, הנה המחשב נייד החיים שלי, הוא גם אהבת חיי. אהבת חיי שלי מותק, של טין אנג'לס. הוא שלי. אופת בלסים שירים של כמעט מלאכים. לא. בואו נשים לכם את השיר מוסה. עשי מוסה. שירה זה בינתיים תשעשעי אותם וזה כאילו. Moza, así moza, a me sabanero cura, será disparado, de una chica disparada, con oy, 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 y esta cabracho, tú eres disparado, con una moza, así moza, muerta, וואו. עשי עושה לי מטה, איוסיות שטבע, וואי שירה זה רק תשאר את זה עליי כאילו, וכאילו אני כזה סנובית כאילו, וכאילו אני ככה כאילו, איוסיות שטבע. טוב שירה בוא נעביר לי משהו אחר, כנראה כולכם מכירים את השיר הידוע הזה בשם הפוך.